נימים אדומים וברידים שטחיים ברגליים אינם רק עניין אסתטי, ולעיתים הם מלווים בתחושת כובד, עייפות, כאב או אי נוחות. אך בזכות הרפואה האסתטית המתקדמת, ניתן כיום להעלים את המראה הבולט בקלות, פתיחות וללא ניתוח. הטיפולים הנפוצים כוללים סקלרותרפיה, הזרקת חומר מקריש לסגירת הווריד מבפנים, לייזרים ייעודיים הפועלים על גלי אור ממוקדים, או טיפול IPL באזורים שטחיים. חלק מהטיפולים מצריכים סדרת מפגשים, אך לרוב מדובר בפרוצדורה קצרה וללא זמן החלמה משמעותי. הצלחת הטיפול תלויה בגורמים כמו עומק הוורידים, גוון העור, רקע רפואי ובחירה נכונה של טכניקה. קליניקה רפואית תבצע בדיקה מדויקת, תבחר את השיטה המתאימה ותעבוד אך ורק עם ציוד מאושר ותקני. כדי להימנע מנזקים, שטפי דם או תוצאות חלקיות, חשוב לפנות לרופא מוסמך עם ניסיון מוכח בתחום כלי הדם והאסתטיקה. רגליים חלקות מתחילות בטיפול נכון ובעיקר במקום הנכון.